שלום וברכה, מסכת סוטה דף ו', אנחנו מתחילים בשורה העליונה. וראשית נזכר בשאלה המנחה של הסוגיה. המשנה אמרה שאם הבעל הקנאי מת לפני שהוא הספיק להשקות את הסוטה, אז הדין שהיא חולצת ולא מתייבמת, ועל כך שאלה הגמרא מדוע שהיא לא תתייבם. והביאה הגמרא 3 גרסאות לתשובתו של רב יוסף. ואיכא דאמרי, ויש אומרים את הגרסה השלישית של תשובתו של רב יוסף. אמר רב יוסף, הכתוב קראו אחר למי שהתחתן עם אותה אישה, ועל ידי כך שהכתוב קוראו אחר הוא רומז לנו שאין זה בן זוגו של ראשון. כי אם הפסוק היה מכנה אותו שני, זה אומר שהוא שווה ערך לראשון. ברגע שהפסוק מכנה אותו אחר, זה מרמז שמעלתו קטנה ממעלת הראשון, מפני שזה הראשון הוציא רשעה מביתו, וזה הכניס רשעה לתוך ביתו. ואת אמרת תתייבם נא מייבומי? נאמר ליבם לייבם אותה ולהכניס את הרשעה הזו לתוך ביתו? אמר לי, מקשה על כך אביי, אלא מעתה לפי ההסבר הזה, כאשר גרשה הראשון מפני שהוא מצא בערווה דבר, והיא נישאת לאחר, ומת האחר הזה בלא בנים, האם היא לא תתייבם לאחיו? שהרי הסברת דהכתוב קראו אחר, שהרי הוא הכניס רשעה לתוך ביתו, ולפי דבריך הייתה התורה צריכה לפתור את היבם מהייבום, וודאי שלא כך הדין. עונה לו רב יוסף, גבי דהה ביחס ליבם, מיה בשם טובה וקיימה. היא עומדת בחזקת אישה כשרה, ויש לומר שהיא חזרה בה מההתנהגות השלילית שבעלה הראשון מצא בה, ואין קרוי אחר אלא אדם שנושאה מתוך אלמנות או גירושין, אחרי שהיא קלקלה תחת הבעל הראשון. עד לכאן 3 גרסאות לתשובתו של רב יוסף. רבא אמר, תשובה אחרת מדוע היא אינה מתייבמת, קל וחומר, שהרי אם היא נאסרה בה מותר לה, אז באסור לה לא כל שכן שהיא תאסר? הוא מסביר רש"י, אם היא נאסרה על ידי הסתירה במותר לה, שזה בעלה שהיה מותר לה, ועל ידי הסתירה נתקלקלו עכשיו הנישואין והיא נאסרת עליו, אז ודאי שבאסור לה, שזה היבם, שהוא אסור לה בחיי בעלה, לא כל שכן שנאסרו נישואי הראשון כלפיו, שהיא לא תוכל להתייבם מכוח אותם הנישואין. אמר לי, מקשה על כך אביי, אלא מעתה לפי ההסבר הזה, כהן גדול שקידש את האלמנה ומת, ויש לו אח שהוא כהן אדיוט, האם הדין שהיא לא תתייבם לכהן האדיוט? על בסיס הקל וחומר שאמרת, שהרי אם היא נאסרה במותר לה, אז באסור לה לא כל שכן שהיא תאסר. ונעזר בציור מעטרת צבי על מסכת יבמות. כהן גדול קידש אלמנה, מה שנקרא בדברי אביי, אם היא נאסרה במותר לה, אז כאשר מת הכהן הגדול, אומר אביי שלפי הקל וחומר, היא ודאי תהיה אסורה, באסור לה, שזה היבם שהוא כהן אדיוט, והרי הדין לא כך, שאומנם האלמנה הייתה אסורה על בעלה הכהן הגדול, אבל היא כן יכולה להתייבם ליבם שהוא כהן אדיוט. דוחה רבא את הקל וחומר של אביי. אביי אמר שכהן גדול שקידש את האלמנה, היא נאסרה על בעלה, ואומר רבא, מה פתאום, האסירה וקיימה? כבר מתחילת קשר הנישואין היא הייתה אסורה עליו. ולא מדובר על איסור שהתחדש תוך כדי נישואי היתר, ולכן הכהן הגדול אינו מותר לה, אלא אסור להו. אלא בעקבות הקושייה הזאת, מביא אביי דוגמה אחרת. אשת כהן שנאנסה, ועל ידי כך נאסרה על בעלה, שהרי אשת כהן אסורה על בעלה אפילו באונס, בשונה מאשת ישראל, שאם היא נאנסה היא מותרת לבעלה. והדבר נלמד מזה שכתוב והיא לא נתפסה, אם היא נתפסה, אם זה היה באונס, היא תהיה מותרת לבעלה. ומדכתיב את המילה שזו מיית מיעוט, משמע שיש אישה אחרת שאפילו אם היא נתפסה ונאנסה היא תהיה אסורה על בעלה, וזו אשת כהן שנאנסה. ומת הבעל ויש לו אח שהוא חלל, שהוא אחיו מאביו, והוא חלל מפני שהוא נולד לאביו מאישה שפסולה לכהונה. אם זה לכהן אדיוט זה גרושה, חללה או זונה, ואם זה כהן גדול אז זה גם אלמנה. והאח הזה מותר בנשים הפסולות לכהונה. אבל לפי הקל וחומר שאמר רבא, הדין שהיא לא תתייבם לאח החלל, שהרי אם נאסרה במותר לה, שעל ידי האונס נאסרה על בעלה הכהן, אז באסור לה, שזה היבם שאסור לה באותה שעה שהיא נשואה לבעלה. לא כל שכן שנאסרו עליו האישה שמגיעה מכוח נישואי אחיו שהוא לא יוכל לייבם אותה. והרי הדין במקרה הזה שאח החלל כן יכול לייבם אותה. עונה על כך רבא, אונס בישראל מישרא שרי, אשת ישראל שנאנסה מותרת לבעלה, וגבי דהי ולגבי הכהן החלל, ליקה איסורה. אין לגביו שום איסור להתחתן איתה, שהרי מותר לו להתחתן עם נשים הפסולות לכהונה, כדין ישראל.
כך שזה לא סותר את הקל וחומר שאמר רבא, שסוטה שנאסרה בה מותר לה שזה בעלה, קל וחומר שתהיה אסורה לגבי היבם, כי הסתירה של הסוטה אוסרת אותה על בעלה, ואם הייתה עושה את אותו דבר כלפי היבם, זה גם היה אוסר אותה עליו. לעומת זאת, אונס של אשת ישראל אוסר אותה לגבי הכהן, אבל אונס של אשת ישראל לא אוסר אותה לגבי כהן חלל שדינו כישראל. ואומרת המשנה, ואלו אנשים שאם הבעל כהן והוא קינא להם, הדין שהם יהיו אסורות מלאכול בתרומה, או מפני שהן לא יכולות לשתות את המים, או מפני שלמרות שהן שתות את המים, אין המים בודקים אותם. הוא מפרט את המשנה 5 מקרים. המקרה הראשון, אישה האומרת, טמאה אני לך. המקרה השני, ושבאו עדים שהיא טמאה. המקרה השלישי, והאומרת, איני שותה, לא רוצה לשתות. המקרה הרביעי, ושבעלה אינו רוצה להשקותה. המקרה החמישי, ושבעלה בא עליה בדרך. שבמקרה כזה מסבירה שהיא אין המים בודקים אותה, כפי שתאמר הגמרא בדף כ"ח שכתוב בתורה וניקה האיש מעוון, רק בזמן שהאיש מנוקה מעוון שהוא לא בא עליה בדרך לירושלים, וזה נחשב עוון שהרי היא אסורה עליו. אז רק במקרה כזה האישה ההיא תישא את עוונה, אבל אם אין האיש מנוקה מעוון, אין המים בודקים את אשתו. ואומרת הגמרא, אמר רב עמרם, המילתא את הדבר הבא אמר לן רב ששת, ואנהר לן עינין, והאיר את עינינו, דהיינו, הביא לנו על כך ראיה ממתניתין מהמשנה שלנו, וכך אמר רב ששת, סוטה שיש לה עדים במדינת הים, אין המים בודקים אותה. הכוונה, סוטה שיש עדים במקום כלשהו בעולם, שראו שנטמעה מהאדם הזה שבעלה קינא לה ממנו. גם אם היא תשתה את המים המרים המערערים, המים לא בודקים אותה. מה היא טעמה? דאמר קרא, נקרא בפנים, ושכב איש אותה שכבת זרע ונעלם מעיני אישה ונסתרה, והיא נטמעה, ועד אין בה והיא לא נתפסה. הרי שאחד התנאים לבדיקת המים את האישה, דליקא דידא בה, שאין מי שיודע בה אם היא נטמעה, וממילא זה בא להפוקיה להוציא מידי המקרה הזה שיש עדים במדינת הים שיודעים שהיא נטמעה, והאיקא דידא בה, שהרי יש מי שיודע בה שהיא נטמעה. ואנהר לן עינין ממתניתין, והוא האיר את עינינו והביא ראיה לדבריו מהמשנה שלנו, דקטני, שכתוב במשנה, ושבאו לה עדים שהיא טמאה, שזה אחד המקרים שהיא אסורה מלאכול בתרומה. ומברר רב ששת, דעתו עדים אימת, מתי באו העדים? הנה, אם נאמר שמקמי דתשתה, שהעדים באו והעידו שהיא נטמאה לפני שהיא שתתה את המים, הרי זונה היא, ואם כך, אז פשוט שהיא אסורה בתרומה. שהרי על ידות העדים זה מקביל למקרה של אישה האומרת טמאה אני. אלא בהכרח צריך לומר שהעדים לבתר דשתאי, הם באים להעיד אחרי שהיא שתתה את המים. וצריכה המשנה להשמיע לנו שאנחנו לא מחזיקים את עדותם כעדות שקר, למרות שלכאורה היא יצאה בפוליגרף של המים כדוברת אמת. אבל זה רק היא אמרת בישלמה שאין המים בודקים אותה שפיר. הדבר מובן רק אם נאמר שכיוון שהם ידעו בה שהיא נטמעה, המים לא בדקו אותה, ולכן אנחנו לא מחזיקים את העדים הללו כעדי שקר. אלא, אבל היא אמרת שהמים כן בודקים אותה, למרות שיש איפשהו עדות שהיא נטמעה, הרי תיגלה מילתא למפרע דסעדי שיקרנינו. אז יוצא שתוצאות הפוליגרף של בדיקת המים המרים סותרים את עדות העדים, וכיוון שמדובר על פוליגרף אלוקי, אז ודאי שהעדים הם עדי שקר. והרי המשנה אמרה שמאמינים לעדים, ולכן היא לא יכולה לאכול בתרומה. דוחה את ההוכחה, אמר לרב יוסף, לעולם אימה לך, ניתן להסביר את המשנה שהמים אכן בודקים אותה. והסיבה שאנחנו לא מחזיקים את העדים כעדי שקר, שאנחנו לא מחזיקים את העדים כעדי שקר, מפני אימור, שניתן לומר שהזכות עולה לה. כפי שאומרת המשנה בדף כ', שייתכן מצב שלאישה הסוטה יש זכות, שלמרות שהיא נטמעה, המים המרים לא גורמים למותה. ושואלת הגמרא, במאי מפלגי, מה נקודת המחלוקת בין רב ששת ורב יוסף? עונה הגמרא, בניתנבנא דרב. דתנן, שכך שנינו במשנה בדף כ"ב, רבי אומר, הזכות תולה במים המרים, ואינה יולדת ואינה משבחת, אלא מתנבנה והולכת, לסוף שהיא מתה באותה מיתה. שרבי סובר שאישה סוטה שיש לה זכות, הדבר יכול לגרום שהיא לא תמות על ידי שתצבת בטנה מיד, אבל היא אינה יולדת לעולם, והיא אינה משבחת, מצבה הרפואי לא משתפר, אלא היא מתנבנה והולכת, היא מכחשת והולכת, עד שבסופו של דבר היא תמות באותה מיתה, שבה היא הייתה מתה אם לא הייתה לה את הזכות.
רב ששת סבר שבין לרבי ובין לרבנן שחלקו עליו הוויה מתנבנה, שאין מחלוקת בין חכמים לרבי שכל מי שהזכות תולה לה היא אכן מתנוונת, כך שניתן לראות השפעה ממשית ומיידית בעקבות שתיית המים במידה והאישה נטמעה. וזו האישה שהעידו עליה העדים, מדובר שהיא לא נתנבנה, מה שאומר שלא תלה לה זכות, אלא שהיא אינה ראויה להיבדק כלל, משום שיש עדים היכן שהוא שידעו שהיא נטמעה. ורב יוסף לעומת זאת סבר שלרבי הוויה מתנבנה, אבל לרבנן לא הוויה מתנבנה. שרב יוסף סבר שחכמים חלקו על רבי לגבי אישה סוטה שיש לה זכות, שבסופו של דבר היא אכן תמות במיתת הסוטה, אבל עד אז הזכות תולה לה, ולא יהיה ניכר כלל שהמים השפיעו עליה. ולכן סבר רב יוסף שניתן לומר שהיא ראויה להיבדק על ידי המים, אפילו שיש עדים שיודעים שהיא נטמעה, שלמרות שהיא יצאה נקייה בבדיקת הפוליגרף של המים, זה לא סותר את העדות, מפני שניתן לומר שהמשנה היא לדעת חכמים, ומדובר על אישה שיש לה זכות, והזכות תולה לה, שלמרות שהיא נטמעה, היא לא מתנוונת כלל. מיטיב מקשה רב שימי בר אשי על דברי רב ששת, שהרי בתחילת המשנה בדף כ"ב רבי שמעון אומר אין זכות תולה במים המרים, והוא מנמק את דבריו. ואם אתה אומר שזכות תולה במים המרים, אז מדחה אתה את המים בפני כל הנשים השותות, שלא יהיו יראות מהם להודות שהיא טמאה, ולא ימחה שם הקדוש על המים. ומצד שני, ואתה מוציא שם רע על הטהורות ששתו, והם אומרים, האנשים שראו את זה, שאותם נשים טמאות היו, והסיבה שזה לא השפיע עליהם, אלא שתלה להם זכות. עד לכאן הציטוט מהמשנה, ושואל רב שימי בר אשי, ואם היא איתה, ואם יש ממש בדברי רב ששת, אז היה צריך רבי שמעון במשנה להוסיף ולומר שכאשר יש לה עדים במדינת הים, נמי, גם אז אתה מוציא שם רע לטהורות ששתו, והם אומרים טמאות היו, אלא שיש להם עדים במדינת הים. ומזה שרבי שמעון לא ציין את המקרה הזה, משמע שלמרות שיש עדים במדינת הים שהיא נטמעה, המים כן בודקים אותה. דוחה הגמרא את דברי רב שימי בר אשי, לרבי שמעון כאמרת? אתה מקשה על רב ששת משיטתו של רבי שמעון? הרי לרבי שמעון מדזכות לא תליה, כשם שהוא סובר שמשום החשש ללעז על הטהורות המים משפיעים גם על סוטה שיש לה זכות, אז מאותו טעם עדים נמי לא תלו. גם כאשר יש עדים שהיא נטמעה במדינת הים, זה לא מעכב את פעולת המים. ואין קושייה על רב ששת, שהרי הוא אמר את דבריו כחכמים ולא כרבי שמעון. ומביאה הגמרא קושייה נוספת על דברי רב ששת, מיטיב רבא, שנאמר שם בהמשך המשנה שהבעל צריך להביא באותו הזמן מנחת קנאות, שזה עשירית האפה קמח שעורים, שאותה מקריב הכהן על המזבח בשעה שהאישה שותה את המים. למעט ואלו המקרים שמנחותיהן נשרפות, מפני שאינן ראויות להיקרב על גבי המזבח, וגם לא ניתן לפדות אותם ולהוציא אותם לחולין, ולכן שורפים אותם בבית הדשן שנמצא בעזרה. הפכנו דף, האומרת טמאה אני, שהיא הודתה לבית הדין על כך שהיא קלקלה, או מקרה נוסף, ושבאו לה עדים שהיא טמאה, אז כבר אין צורך שהיא תשתה את המים, וממילא גם אין צורך בהקרבת המנחה, ולכן המנחה נשרפת. ומדייק רבא בדברי המשנה, דעתו עדים אימת, מתי מדובר שבאו העדים? אילימה, אם תאמר שהם באו מקמי דתיקדוש, לפני ששמו את המנחה בכלי שרת, אז מדוע המנחה נשרפת? תיפוק לחולין. הרי ניתן לפדות אותה שהרי היא לא התקדשה בקדושת הגוף, כי לא שמו אותה בכלי שרת, אלא רק בקדושת פה, שהבעל אמר שזה מיועד למנחת סוטה, ואם כך היא רק קדושה בקדושת דמים, וכל המנחות נפדות כל זמן שהם לא קדשו בקדושת הגוף על ידי ששמו אותם בכלי. אלא בהכרח שהמשנה מדברת לבתר דקדוש, לאחר ששמו את המנחה בכלי שרת, שהם מקדשים את הראוי להם, כך שלא ניתן להוציא את המנחה הזאת לחולין, כפי ששנינו במנחות על הפסוק כל הנוגע בהם מקדש. מצד שני, לקרב על המזבח היא אינה ראויה, שהרי אינה באה אלא להזכיר עוונה של זו שתיבדק, והרי על ידי עדות העדים היא כבר בדוקה ועומדת. וגם לא ניתן להביא את המנחה הזאת בתורת נדבה, שהרי לא ניתן להקריב מנחת שעורים, אלא רק עבור סוטה או עבור מנחת העומר. הוא ממשיך רבא, היא אמרת בישלמה, נוח לי להבין אם תאמר שהמים בודקים אותה למרות עדות העדים, עלמא, ולכן תאמר בת מקדש ומקרבי, שאם היא שתתה עד שלא באו העדים לפנינו, אז בשעה שניתנה המנחה בכלי, היא ראויה הייתה לכלי שרת, והיא מתקדשת ומוקרבת על המזבח מספק כשאר מנחת סוטה. ולכן, וכי קדוש מעיקר השפיר קדוש. כאשר נתנו את המנחה בכלי השרת, היא התקדשה כדין,
ומשום הכי, ולכן הדין שמנחתה נשרפת. אלא, אבל היא אמרת, שאם יש עדות שהיא נטמעה, אין המים בודקים אותה, אז תיגלה מילתא למפרע, מתגלה הדבר למפרע, דהיינו רטרואקטיבי, על ידי עדות העדים שהיא נטמעה, דכי קדוש מעיקרא בטעות קדוש, שהמנחה לא הייתה ראויה כלל לכלי שרת, והדין שאין כלי שרת מקדשין אלא דבר הראוי להם. ואם כך, מדוע המנחה נשרפת? הרי הדין היה צריך להיות ותיפוק לחולין, שתצא המנחה לחולין אפילו בלא פדיון, שהרי קדושת הפה שאמרה שהמנחה הזאת מיועדת למנחת סוטה, וקדושת הכלי ששמו אותה בקטעי השרת, הכל היה בטעות, כי הרי היינו סבורים שהיא טעונה מנחה, ועל ידי העדים התגלה שאינו כן, והדין הוא שהקדש בטעות אינו הקדש. ומכאן הוכחה שלא כרב ששת, שלמרות שיש עדים שיודעים שהיא נטמעה, המים פועלים את פעולתם, שאם לא כן, אז דין המנחה שהיא לא הייתה נשרפת, אלא יוצאת לחולין. מתרץ את הדברים, אמר רב יהודה מדיסקרטה, המשנה מדברת, כגון שזינתה באזהרה, לאחר שקדשה המנחה בכלי השרת, ועל הזנות הזה באו העדים והעידו. ולא מדובר שהם העידו על הטומאה של הסתירה הראשונה. ולכן דכי קדוש מעיקרא שפיר קדוש. כאשר קדשה המנחה בכלי השרת, היא הייתה ראויה להתקדש ולהיות מוקרבת על גבי המזבח. וזה מסתדר עם מה שהסביר רב ששת, שהרי באותה נקודת זמן עדיין לא היו עדים שהיא נטמעה. מה התקיף לה מקשה על כך רב משרשיה, והלא פרחי כהונה מלווים אותה. יש כהנים צעירים שמלווים את אותה סוטה לאורך כל הדרך באזהרה, כיצד ייתכן להסביר שהיא זינתה בעודה באזהרה? מביאה על כך הגמרא שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, שזינתה מפרחי כהונה עצמן. אפשרות שנייה, רב אשי אמר, כגון שנצרכה לנקביה, והניחו פרחי הכהונה והלכה וזינתה. דעת הוא שהאם תאמר שפרחי כהונה בכיפה תללה? האם הם תלויים בכיפה שעל ראשה שהיא לא תשמט מידם? עד לכאן תשובתו של רב יהודה על הקושייה ששאלנו מהמשנה על רב ששת. תשובה נוספת, רב פאפא אמר, לעולם כדאמרינן מעיקרא. כמו שהסברנו בהתחלה, שהעדים מעידים על טומאת סתירה ראשונה. ודכאמרת, ומה שהקשית על רב ששת, שאם המים לא בודקים אותה במצב כזה, תיפוק תצא המנחה לחולין, אין הכי נמי. אכן כך הדבר, שמדין תורה, אכן המנחה הייתה צריכה לצאת לחולין. ומה שאמרה המשנה זה רק מדרבנן ששורפים את המנחה, גזירה שמא יאמרו האנשים שרואים את זה, מוציאים מכלי שרת לחול. שחכמים גזרו שצריך לשרוף את המנחה הזאת, לפי שאין כל האנשים בקיאים בהלכות לידע שבשביל שהיו לאותה אישה עדים שהיא נטמעה, אז לא הייתה המנחה ראויה להיקדש. וזה יכול לגרום לטעות שאנשים יגידו שמוציאים דבר שקדש בכלי שרת לחולין. מייטי מקשה רב מרי על דברי רב פאפא, שאומרת התוספתא, שאם נטמאת מנחתה של הסוטה עד שלא קדשה בכלי, אז הרי ככל המנחות שנטמעו עד שלא קדשו בכלי שרת, ותיפדה כדי להפקיע ממנה את קדושת הדמים, ויביא בדמיה מנחה אחרת. אבל אם נטמעה מנחת הסוטה משקדשה בכלי, אז הרי ככל המנחות שנטמעו לאחר שהן נהיו קדושות, ותישרף. ולפני שנמשיך את התוספתא, מסביר רש"י שהמנחה טעונה 4 עבודות כנגד 4 עבודות של דם זבחים. קמיצת המנחה מתוך כלי השרת היא מקבילה כנגד שחיטת הבהמה, שהסכין של כלי השרת מקדש את דם הבהמה. מתן הקומץ לתוך כלי השרת השני הוא כנגד קבלת הדם במזרק, הולכת כלי השרת זה כנגד הולכת המזרק עם הדם, והקטרת הקומץ על המזבח זה כנגד זריקת הדם על המזבח. ואומרת התוספתא שבמקרה שקדש הקומץ ולא הספיק להקריבו עד שמת הוא, דהיינו הבעל, או עד שמתה היא, במקרה כזה הרי היא ככל המנחות ותישרף. ואם קרב הקומץ ולא הספיק לאכול שיריים עד שמת הוא הבעל או עד שמתה היא, גם במקרה הזה הרי היא ככל המנחות ותאכל, מפני שעל הספק בת מתחילה, והרי המנחה כיפרה ספקה והלכה לה. והלשון כפרה אין הכוונה לכפרת עוון או אזכרת עוון, אלא זה ביטוי מושאל, והכוונה שעשתה מנחה זו בשעת הקטרת קומצה את כל מה שיש עליה לעשות, שהרי בהכשר היא קרבה, לכן יבוא וישקה אותה ותיבדק. וכיוון שבהכשר קרבה, הרי שעריה נאכלים כל זמן שלא יירא בהן פסול בגופן. וממשיכה התוספתא, במקרה שבאו לעדים שהיא טמאה, מנחתה נשרפת. ומסביר רש"י שמדובר על טומאה שהיא לפני ההקטרה. ובמקרה שנמצאו עדי הזוממין, על ידי שבאו עדים אחרים ואמרו, כיצד העדתם על סתירתה? והרי לא הייתם יכולים להעיד על כך מפני שעימנו הייתם במקום אחר.
אז הרי עדותן בטלה, ולכן מנחתה חולין, שאין בה לא קדושת פה ולא קדושת כלי שרת, ואין מועלים בה, שהרי זה הקדש בטעות. עד לכאן לשון התוספתא, ועל המקרה האחרון שאמרה התוספתא, אנחנו לא אומרים שתישרף המנחה מדרבנן, כאשר נמצאו עדי הזוממים, מהחשש שמא יאמרו האנשים שמוציאים מכלי שרת לחול. אז אם כך שמע מינה, שגם כאשר באו עדים שהיא טמאה, הדין שאמרה המשנה שהמנחה נשרפת זה מדאורייתא, מפני שהתקדשה המנחה. וקשה על רב פאפא שתירץ לשיטת רב ששת, ששורפים את המנחה מדרבנן, כדי שאנשים לא יטעו לומר שמוציאים דבר שקידש בכלי שרת לחולין. מתרצת הגמרא עדים זוממים כאמרת? האם אתה מקשה על רב פאפא מהמקרה של עדים זוממים שאז מנחתה חולין? הרי עדים זוממים קלה יתלאו. יש לדבר פרסום, ולכן הכל יודעים שההקדש היה בטעות. ולכן לא חששו חכמים שמנחתה תצא לחולין. אבל כאשר יש עדי טומאה, המים לא מבצעים את הבדיקה כפי שאמר רב ששת, ולכן מדאורייתא המנחה הייתה צריכה לצאת לחולין, וכיוון שאין פרסום לדבר, חששו חכמים שאנשים יטעו לומר שמוציאים דבר שקידש בכלי שרת לחולין, ולכן אמרו חכמים שמנחתה נשרפת. אומרת הגמרא, תניא כבתי דרב ששת ולאו מטעמי. יש ברייתא שאומרת כפי שאמר רב ששת, שאין המים בודקים סוטה שיש לה עדים שהיא נטמאה, אבל הברייתא לא הביאה את זה מטעמו של רב ששת שהפסוק אתן בה מלמד על כך, אלא מפסוק אחר, שנאמר, ואם לא נטמאה האישה וטהורה היא, ונקטה ונזרעה זרה. והמילים וטהורה היא הם מילים מיותרות, שהרי יכול היה פסוק לכתוב, ואם לא נטמאה ונקטה ונזרעה זרה. ודורשת הברייתא 3 עיטורים, המילה טהורה, הוו של וטהורה, והמילה היא. המילה טהורה באה למעט, ולא שיש לה עדים במדינת הים. וזה תואם למה שאמר רב ששת. הוו וטהורה באה למעט, ולא שתלתה לזכות, שבמקרה כזה לא אמר הפסוק ונזרעה זרה. והמילה היא באה למעט, ולא שיישאו ויתנו בה מוזרות בלבנה. ולמרות שאתר האקדמיה ללשון העברית מסביר שמוזרות בלבנה זה מכשפות וכדומה הטובות לאור הירח, הם כנראה הושפעו משירו של חיים נחמן ביאליק, היה ערב הקיץ, שם הוא כותב, ובנות ליליות, זקות שוזרות מוזרות בלבנה, חוטי כסף מזהירים. אבל זו לא כוונת המשנה. רבי עובדיה מברטנורה מסביר שמדובר על נשים הטובות לאור הלבנה, ומוסיף עיקר התוספות יום טוב, שהואיל והן טובות בלילה, אז מפחד החושך של הלילות, הן מתקבצות לטוות בקיבוץ ומשיחות ביחד, מה שנקרא קבוצת הרכילות השכונתית. אז אם הפריצות שלה כל כך מפורסמת עד שזה נושא השיחה של אותם נשים, לא עליה אמרה התורה ונזרעה זרה. עד לכאן לשון הברייתא, וממילא מקשה הגמרא ורבי שמעון, שהזכרנו את דבריו מהמשנה בדף כ"ב, שאין הזכות תולה לסוטה, נהי, אמנם דוו לא דרי, שיטתו של רבי שמעון, שהוא אינו דורש וו כייתור, אבל גם לשיטתו המילה טהורה היא ודאי ייתור, והאיקה, אז אם כך יש לדרוש, הפכנו דף שיש לה עדים במדינת הים שהיא נטמאה, שלמדה הברייתא שהמים לא בודקים אותה במקרה כזה. וקשה על רבי שמעון שאמר שהזכות לא תולה לה מחשש לעז, הרי גם במקרה הזה יש חשש להוצאת שם רע לטהורות, שיאמרו אתם לא טהורות אלא עדי טומאה יהיו לכם. מתרצת הגמרא לא שכיחה. המקרה של עדי טומאה במדינת הים הוא מקרה שאינו מצוי, ואנשים לא מעלים על דעתם לומר שהסוטה יצאה טהורה בבדיקת הפוליגרף של המים, בגלל שהיו לה עדי טומאה במקום כלשהו. מה שאין כן לגבי זכות, שזה דבר שאנשים מעלים על דעתם, ולכן אמר רבי שמעון שהזכות לא תולה לה. עד לכאן דף ו'.